этот абсолютно несомненно чистый мир, не называя пасхальную демократию. Но за века пришли миллионы адам, и туда и встает из архиота политика. Задатка. Кашни миллион бенея, а там не турист, а вот это все рупорихи, а вот они на дати, а вот эти амсибут. Ерусама же! Чем она викох, медина тесали демократу на двота, а викох сак. Викох сак. Мне рукса леха зашвинка, но я на это и шлёт, я разве это полетит. Чьюши Дром Африка, а это демократия. А мне там обоим Дром Африкане Мамад мне не готов, вот мы он. Еще не зашивши шмой, конечно, история. Так что бедрага убедится в Махир мёд. Махир кинь-кош, хьёт из рахьёт, княгам апулит, йот, метла, петла вхуси. Там лидешь, соли. זאת היא היום פחות או יותר המציאות בכל אותו עולם שקוראים לו עולם המקור. מדינת ישראל היא הדיקטטורה היחידה הקיימת היום בעולם המקור. ולכן אין זה גם מקרה שמדינת ישראל המדינה היחידה בעולם המכונה העולם המקור. מי שהיה נשיא בית המשפט העליון קרא שמותר להשתמש בעינויים כדי לשחוט הודעות משבויים ערבים. אנחנו יודעים שמה שנקרא זרועות השלטון משתמשים בעינויים בכל מקום, אבל זה נגד החוק. כל המדינות, החיים, עולם המערבי, מן המאה השמונה עשרה. זה 200 שנה, לפני מהפכה הצרפתית, לפני מהפכה הצרפתית, הוטלו העינויים כשיטות חקירה משפטיות. בכל מדינות העולם המערבי, גם ברוסיה הצארית, ישראל, כן, היא מייצגת את האפילה שיש בשלטון מדיני. שבה יצור אנושי שהיה נשיא בית המשפט העליון קובע שמותר להשתמש בעינויים עם האינטרס של מדינת רשת. עובדה שאדם בא מנטליות נאצית, זאת מנטליות נאצית, יכול להימצא בקרבנו, זה עובדה. אישות כזאת יכולה להימצא בכל מקום. אין קבוצה אנושי שלא יכול להיות בו יצור כזה. אבל עובדה שמערכת המשפט במדינת ישראל, כל השופטים, עורכי הדין, לא הכירו מקרבם את האיש הזה. זה מעיד שמנטליות נאצית רווחת בקרבנו.
פרופסור ליבוביץ'. של בני אדם, אלוהים. עיר שבאים, שכח לי, כותבים לי, מטלפנים לי. והמילה מוצף היא ממש איננה הגזמה. ואני בוודאי אינני אדם שכוון נשמע. אחד מן הדברים שאם אנו עושים לשיחות עליהם שבו אני יוזם אותם אלא אנשים באים אליי אחד הנושאים זה עניין הסירוב לשערי בשטחים הכבושים ובעניין זה פונים אליי עשרות ועשרות ועוד עשרות והם יהודים והם שאומרו את זה לא רק שהם הדברים האלה ידועים בכלל ידועים בכל העולם ידוע באוסטרליה וידוע בנורבגיה שבשטחים אנחנו משתמשים בעינויים על פי היתר שניתן על ידי ייצור אנושי אשר עד לפני 3 שנים היה נשיא בית המשפט העליון במדינת ישראל זאת אומרת אישיות שהיא למעשה מכובדת יותר מאשר נשיא המדינה וראש הממשלה והוא בפירוש נתן היתר להשתמש בעינויים כדי לסחוט הודעות משויים ערבים. אתם מבינים מה הפירוש המילה יהודו נאסי? מי טוען משהו? שעץ המדויק שאתה אומר... רגע. כן, לנדאו, כן. כאשר מתיר להשתמש בלחץ פיזי מצור. יש יהודו נאצים. יש יהודו נאצים. זה לא משנה אותי, לא, אני קורא אותה. אני באתי את כולי רק מפני שיש בני אדם שאינם יודעים את הדבר הזה ולכן צריך להשמיע את זה באוזניהם בקול רם שיש יהודו נאצים